וככה הכל התחיל. לפני הכל שימו עוקב. חופשה משפחתית, הגענו ראשונים לווילה והתמקמנו בחדרים. מי זו? היום עשו לי צבות. אילנית! בגדול. ערב טוב, יש לנו פה ילדה מתוקה, קוראים לה אדל שרה. מה את רוצה להגיד לצופים שלנו? והאם את מאמינה באהבה של לילי וסטיץ'? ומה את חושבת שיקרה ביניהם בהמשך? האם זה יוביל את הבת, לא יוביל את הבת? סטיץ' יביא לאנג'ל את הבת. יביא לה את הבת, את אומרת. אחלה גרפס. הם התחתנו, את רואה ביניהם עתיד? זאת אומרת, תהיה פה בית קשה ונאמן בישראל. תראי להם, בואי תראי להם. איזה חשגוזים, בישולים בקפריסין. אני כאן עם אדל עזר. בואי תסתכלי על המצלמה, אנחנו כאן, בואי תספרי לנו איפה אנחנו נמצאים. בלונה פארק. מה השם של הלונה פארק? מתרגשת? מה מדע להתרגשות? תסתכלי לצלם שלנו, עוזי הצלם. עוזי, תעשה לה תמונה. מתרגשת? כן. גם אנחנו, איזה כיף.